בית הדין הרבני מערער על החלטת הפרקליטות לסגור את התיק כנגד המפגינה שריססה כתובות על בית הדין ביולי האחרון. במקרים דומים, הפרקליטות דווקא החליטה להחמיר, מה שמעלה את השאלה כמובן, אכיפה בררנית בשנת 2024, האומנם. יאיר אלטמן עם הכתבה. כפי שתראו מיד, ישנם מקרים בהם ריסוס כתובת על קיר ציבורי מובילה לכתב אישום, וישנם מקרים שלא. האם קיימת אכיפה בררנית, או שיש הסבר אחר לפירוש השונה של החוק? הפרקליטות החליטה לסגור את התיק נגד מפגינה שריססה את קירות בית הדין בכתובות של בושה במסגרת המחאה נגד הממשלה. הנהלת בית הדין החליטה הפעם לא לשתוק והיררה על ההחלטה. בעירור, רומז בית הדין לאכיפה בררנית ומביא כדוגמה את כתב האישום של תביעות משטרה שהוגש נגד שפי פז והאם השכולה מרב חג'אג' לאחר שריססו על משרדי האיחוד האירופי בתל אביב. משום מה, אז, דווקא כן ראו במעשה אירוע פלילי והזדרזו להגיש כתב אישום כנגד השתיים בטענה כי מדובר בהשחטת מוסד ציבורי.